פתח לי תקווה. מי אתה? האם יהודי אתה? לאיזה צד אתה הולך? לאן פניך מועדות? אם כן, ח"כים ושגרירים לשעבר אומרים לסנאט האירי, אחרימו מוצרי התנחלויות בין חותמי המכתב, אורי אבנרי, אלון ליאל, שהיה מנכ״ל משרד החוץ, אברהם בורג, לשעבר יושב ראש ההסתדרות הציונית. כן. יעל דיין ונעמי חזן. עכשיו אני, האמת, לא מעניין, כאילו זה, אני אוכל ותדברו. גם אם הייתי חושב, אתה שומע, גם אם הייתי חושב שחרם כזה, שלא מפדח, אגב, הם לא מפרידים ה-BDS בין השטחים הכבושים בשייח' מונס לשטחים הכבושים איפה שאתם גרים, גם אם הייתי חושב שחרם כזה הוא מוצדק ומצליח, בשיא השמאלניות שלי, אמא שלי לימדה אותי בכיתה ג' ארי אל תלשין. זה הכל. ואני אומר, אני אומר, האנשים האלה, איך אמרתי מקודם? מה אמרתי? אסור להגיד את זה, חזב. לא, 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 אסור להלשין. מה זה, יודנרד? יפה, מר. ידעתי שם תלת. זה הכורה. אני, מישהו צריך לעשות מחקר על ה... וסליחה שאני אומרת את המילה שאסור לומר בכל רם. אשכנזי, שמאלן, חילוני, ישראלי. מדובר באמת בז'אנר הזה, כי יש המון אשכנזים שתורמים המון למדינה, הם נהדרים. אבל אלה שלא, בדרך כלל הם אשכנזים, בדרך כלל הם לא מזרחים. ומדובר בסופה של כחושי נפש, שאני לא יודעת מה מאפיל אותם יותר, סתימות או רוע לב. מה, אתם לא מבינים שאנחנו מתחילים שאף אחד לא בעולם, ובטח לא בעולם הערבי, מפריד באמת בין קווי 67? איזה מזל שהיא אמרה את זה. איזה מזל שהיא אמרה את זה. לא אני, לא יודעת. כל עניין תפרשן. כל עניין שלנו תפרשן לנו, תעברו מבורגי. מי מומחית לאשכנזים? הפאנל הזה, מה שהקמוני. אנחנו פשוט יודעים יותר טוב מכולם. בית, אתם גנבתם לנו את המדינה, ותראו מה עשיתם ממנה, המדינה של בבונים, ברברים, ואנשים שמגלגלים מופלטות וקובות. זה אני ואשכנזי שדיברת עליו. פלטות לא מגלגלים. אנחנו, מיותנו אשכנזים, אנחנו בעצם אירופאים. לא יעלה על הדעת שהאירופאים יכעסו עלינו בגלל כמה תת רמה. אירופאים, הנה. שהצביר בשביל ימין. אבל האמת שהכי אירופאי פה, היחידי שמדע להתלבש כמו אירופאי זה... לא, גם ארי, אבל גם סודי. סליחה, אני מגיע ממשפחה מכובדת. אני לא, אבל זה לא חשוב, אני אשכנזיה. אוקיי, אבל אתה רואים זה. כן, הוא יודע איזה שם לא. הייתם יועצי התקשורת של המלך. עזוב, זה נורא. גידלנו איזות בחדר. תנו לו לדבר! ארסייך ומחרבייך, ממך יצאו. זה הכל, זה כל הסיפור, זה פשוט נורא. זה כללה דטרמיניסטית, זה לנצח יישאר הדבר הזה? תמיד, העם היהודי הולך עם זה מסיפור.